קוראים לי גל, גל קדן, ואני די-ג'יי. אני עושה הרבה מוזיקה בלקנית ומוזיקת עולם, אז אם גל קדן מתעסק במוזיקה בלקנית, הוא הופך בין רגע לבל קדן. התחלתי ככה בצורה די חואבנית, ובאיזשהו שלב הרגשתי שזה מה שאני רוצה לעשות. אז אמרתי לעצמי, אוקיי, אני אעשה איזשהו תהליך של מיתוג. באותה נקודה גם החלטתי שאני צריך אתר שייצג אותי. היה לי מאוד חשוב שיהיה לי איזשהו מקום שמרכז את כל האינפורמציה עליי. סוג של תיק עבודות, מיקסים, צילומים, שייתן איזשהו, לאנשים שמתעניינים בי ובמה שאני עושה, איזושהי תחושה של מי אני ומה אני ואיך מרגיש אירוע של בל קדן. יחד עם זה שניסיתי למצוא לעצמי איזשהו לוגו, איזשהו שפה גרפית שתייצג אותי, הייתי צריך תוך כדי גם להחליט ולחשוב על מי אני בעצם, ומה אני עושה ולאן אני רוצה ללכת, ברמה העסקית כמובן. כל האתר למעשה מלא בהמון שפמים. השפה, יש בו משהו שרומז על משהו אותנטי, אולי ישן, אבל עם איזושהי דינמיות שהיא דווקא מאוד מודרנית ומאוד עכשווית ומאוד חיה, שזו התחושה הבסיסית שאני מנסה להעביר. אני חושב שחלק ממה שמבדל אותי מהמתחרים שלי זה שאני הלכתי והשקעתי במסר שאני מעביר ללקוחות שלי ובלראות מקצועי. האתר אינטרנט שלי הוא הפרצוף הרשמי שלי. אם מישהו שואל אותי מה העסק שלך ומי אתה ומה אתה עושה, התשובה היא מאוד פשוטה, balkadan.com. האתר הזה משמש אותי בכל מקום שאני הולך, הוא הכרטיס ביקור שלי. אני מאוד דוחף אנשים להיכנס לאתר, פשוט כי אני מאוד מאמין בו וכי אני רואה שהוא עובד. ללא ספק כל הלקוחות שלי עוברים באתר שלי. אולי אחד משלושה מגיע אליי דרך האתר, אבל אין ספק שכולם נחשפים לאתר. מאוד חשוב לי שהנוכחות שלי באינטרנט תהיה מאוד מקיפה. זאת אומרת שאנשים יוכלו להיחשף אליי מכמה שיותר כיוונים. לנסות להגיע ללקוחות שמשתמשים גם באינטרנט בצורות שונות. זאת אומרת, יש אנשים שהם רק בפייסבוק, או יש אנשים שהם בעיקר מסתמכים על חיפושים, או בעיקר קוראים בלוגים. הפייסבוק הוא יותר למגע שוטף מבחינת עדכונים, אבל מי שרוצה באמת להכיר אותי ובאמת ללמוד על העסק שלי ועל מי אני ומה אני עושה, בשביל זה קיים האתר. למעשה הוא משלים את האלטר איגו הזה שיצרתי של הדי-ג'יי, הוא הקיום העצמאי שלו באינטרנט.